ברוכים הבאים לוועידה הרביעית של מידע כנסים לעסקים קטנים ובינוניים. אנחנו גאים לארח כאן דוברים מקצועיים ומובילים מכל התחומים במטרה לקדם את העסקים. בשני מושבים שונים ניתן לכם את כל הכלים לקידום העסק. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף להרצאות המעניינות. תהנו ונתראה בוועידה הבאה. העסקים הקטנים והבינוניים מהווים את חוט השדרה של המשק. הם מעסיקים 1.2 מיליון עובדים. הם יוצרים ביזור, הם יוצרים תעסוקה, הם יוצרים צמיחה. יש כאן כלי וקבוצה שזו טיפשות כלכלית שלא להשקיע בה עוד ועוד. זה מונח לנגד עינינו והחובה שלנו, גם שלי כמובן, לעשות את זה. בכנסת ישראל יש לכם אוזן קשבת. אני מוכן לקחת את הנושאים ולשים אותם על השולחן של הכנסת והממשלה גם מבחינת חקיקה. והרבה מאיתנו שנלחמים היום בריכוזיות אומרים את הדבר הבא: צריך לשים את פירמידת העסקים בישראל על הראש ולתת את הכוח לעסקים הקטנים שמבוסרים בכל המדינה והם לב הכלכלה הישראלית. אני רוצה להודות למיכל ולמידע כנסים על ארגון כנס מדהים, על זה שהם הביאו כל כך הרבה אנשים מכל הארץ, ואני חושב שבייחוד כוחות כמו שהיה פה נוכל לעשות שינוי. אני חושב שעסק, כל עסק, בוודאי עסק קטן ובינוני, צריך להשקיע את המינימום הנדרש מבחינתו כדי להיות שחקן רלוונטי בשוק הדיגיטלי, אם זה באתר מתאים לו, אם זה בנוכחות בפייסבוק וכולי, פשוט אקוטי לקיום שלו. חשיבות הכנס בזה שעסקים קטנים מקבלים חשיפה לדרכים שיכולות לקדם אותם, שומעים על אפשרויות שיש להם בעיקר בשיווק דיגיטלי, וגם הם פוגשים אחד את השני ויכולים ללמוד מהניסיון אחד של השני. תודה לכל מעל 600 המשתתפים בוועידה. אנחנו מקווים שלמדתם ולקחתם כלים להצלחה בעסק ולהמשך העבודה. מקווים שנהנתם ונתראה בשנה הבאה.